יום ירושלים, אני זוכר את ערב יום ירושלים, מה שנקרא מזמור יוטט. אני היום, עד היום שאני שומע את מזמור יוטט, כולי רועד. אתם לא יכולים להבין כמה זה היה אמיתי. תשכ"ז, אנחנו נמצאים בימים הכי מתוחים, לקראת, היום אנחנו יודעים שזה היה לקראת מלחמת ששת הימים, אבל איש לא ידע איפה אנחנו עומדים. ואז הרב צבי יהודה, באותו ערב, אותו ערב זה לא היה יום ירושלים, היה יום העצמאות תשכ"ז, זה היה כ3 שבועות לפני מה שיום ירושלים, שאב הרב צבי יהודה במזמור הידוע שלו, מזמור י"ט. אני זוכר, אני עמדתי שם, אני עמדתי כמעט, הכינוס היה בחדר האוכל, לא באולם, חדר האוכל, שם היה הכינוס של יום העצמאות, ואז הרב צבי יהודה עמד וזעק, איפה שכם שלנו, איפה חברון שלנו, איפה בית לחם שלנו. זה המזמור הידוע, המזמור י"ט. תשכ"ז, עוד לפני ששת הימים. מה הוא צעק? מה כאב לו? אתה ראית שהרב צבי יהודה, הרב צבי יהודה, דבר ראשון, סיפר, אני חושב שזה אותו מעבד זה היה שהוא סיפר, שכשהחליטו על החלוקה, אז הוא היה יחד עם הרב חרל"פ, יחד עם הרב חרל"פ, והם לא יכלו לשמוח. זה לקח להם המון זמן, כך ממש שהם לא יכלו לשמוח באותו יום בגלל החלוקה. לקח להם הרבה זמן עד שכאילו התעשתו ויצאו. ככה אני חושב שבאותו מעמד, שמעתי את זה ישירות מהרב צבי יהודה, אני זוכר עם זה וזה. וראית שהרב היה כאוב מאוד. חלוקת הארץ של אותם ימים הייתה כאבה לו מאוד. ומתוך אותו כאב, באמת הוא זעק, אנחנו בכלל לא הבנו מה, אנחנו לא ידענו איך נראית ארץ ישראל עם שכם ועם חברון ועם בית לחם. אבל הרב, ושלא נדבר על מקום המקדש, על הכותל המערבי, אבל הרב, אתה ראית שזה מתוך עמקי נשמתו, חסר לו הדבר הזה. אני חושב שזה המשך של אותו מעמד של הכרזת המדינה, שהרב צבי יהודה היה עצור, ככה הוא אמר, ככה הוא סיפר, יחד עם הרב חרל"פ, כי שידעו שנכון, אומנם יש באמת את השמחה הגדולה של הקמת מדינת ישראל, אבל עדיין את ארצי חילקו. וזה כאב מאוד לרב צבי יהודה, וכנראה שבאותו מעמד הוא הרגיש שהולכים לקבל חזרה את שלמותה של ארץ ישראל, זה הרגשה שזה מתוך לי. באמת, הוא זעק, איפה שכם שלנו? איפה חברון שלנו? אנחנו שוכחים את זה? ככה בצורה כזו. הרב צבי יהודה היה יודע, עם כל עדינות הנפש שלו, הוא היה יודע לזעוק על האמת. אני התגייסתי יותר מאוחר. אני בדיוק השתרחתי מהצבא, ולכן ממש, בגלל שרק עכשיו השתחררנו, עוד לא הציבו אותנו, אז גייסו אותנו ממש בתחילת המלחמה, ואז הייתי בדרום, ומשם לעמק דותן, ואפילו לרמה הגענו. אני הייתי בדרך מהרמה, מעמק דותן לרמה. מה שמעת? שם שמעתי, בתוך זחלם של צה"ל, שם שמעתי, ממש ברדיו שמעתי את החדשות הנפלאות הללו של ארץ ישראל שחוזרת לעם ישראל. מה אפשר לומר? איזה התלהבות זה. זה הייתה באמת רגעים ענקיים היו. שבאמת הרגש שאתה חוזר לארץ ישראל. זה מה שאנחנו לא ראינו הרבה שנים. ברוך השם. אני חושב שעד היום נדמה לי שלא פספסתי שום מעמד של יום ירושלים. זה תמיד אתה בא, אתה מקבל מפה הרבה כוחות משם לכל השנה. בהתחלה, בזמני זה היה, לפני תשכ"ז זה היה יום העצמאות, אז היה המסר הגדול של הרב צבי יהודה לשנה הבאה, ולאחר מכן העתיקו את זה ליום ירושלים, ומאז כמעט, לשמוע את הרב ישראל, לשמוע את רב אברום, לשמוע את הרב ישראל, לשמוע את הרבנים הראשיים, שתמיד, אתה הרגשת שוב את הישיבה המרכזית העולמית, שממנה יוצאים כל הכוחות. לא יעזור לאף אחד, זו האמת. הישיבה המרכזית העולמית, היא נשארה ברוך השם. במלוא כוחותיה ובעזרת השם, נמשיך להעיר הלאה.